3, 6. תאכלו שעה. סמק! אני פותח את הדסים, אני מפסיק אותה. קח, תחזיק, מוריס. זה גם אתה עושה את זה, 2 המפסידים. אתה עושה, חכה, בוא נשמע. לא, אתה ראשון. חכה, תפיס שנייה לשתות את זה, זה היה בחול. חבר. וואי, איזה פיפי יש לי, אחי. חכה כמה שניות. פעם אחת. זה ממש שנייה. פעם אחת. אל תשפריץ עליי. תחזיק את הצינור, תחזיק שם בחיבורים. איפה, כאן? כן, בחיבור. שלא יברח. צא. פאק, עכשיו תורי. קח, צלם. הידיים של סתומות. אל תראו. זה מצלם, אל תדבר במסך. פאק, זה מפחיד טילים. נו, יאללה. איך עוצרים? אני לא מצלמה. הפוך צילמת, הפוך! אבל עדיין רואים אותך.